טוב. עכשיו אכל, לא ממש מתוק. מה הקשר? בא לי משהו מתוק. אבל כמה אוכל את עושה לאכול? לא הבנתי. מי? עכשיו אכלנו פלאפל וצ'יז, מה? נו, זמן, אני עדיין רעבה. אבל כמה אוכל את עושה לאכול? לא הבנתי. תכין תה ומשהו. זה משמין גם. נו, זמן. אבל אני לא רוצה לאכול. אני רוצה לאכול. היא רוצה לאכול. מה את רוצה לאכול? סתם, בא לי חטיף או משהו. עכשיו אכלנו. תביא לה אבל לאכול. עכשיו אכלנו. מה אתה מדליק לי? מה הקשר? עכשיו שמנו לאכול. קומי, תפתחי את הארון פה. לא, מה זה קרה מוקדם. שאכלנו? כי זה מוקדם, עכשיו אכלנו, מה? כמה היא תאכל? לא מסתכלים על אוכל, אליקו. תסתכל על האוכל, לא, תגיד זה מה אבל כתוב. זה קלוריות. מה? סליחה, אני צריך לעבוד. לא מסתכלים על אוכל, מה יש לך? עכשיו אתה רציני או אני לא? יכולת? כן. לא? סליחה, לא, היא שומרת. לא, מה? אני בא לטובתה. אני שומרת כן, אבל חטיף אחד מותר ביום. אני לטובתך אבל. אבל מותר אחד חטיף ביום. מה זה, הוא רציני או נו, מה צוחק? אתה בסדר? לא מבין למה שאני צריך. הוא רציני או צוחק? לא, בימה, אני בטח גם משהו מתוק. הוא רציני ברור או שאני צוחק? רציני, נו. נראה לי ג'יגי. תשווה באמא. כן. היא עכשיו אכלנו פלאפל, כמה היא? כמה? תביא לו משהו. תשווה באמא שעכשיו אתה רציני. תביא לו משהו. אני בא לטובתה. תשווה באמא שאתה רציני. מה פתאום, בחיים הוא לא יגיד ככה באמת. תביא לה. אני לא אבין אם עכשיו אכלנו. כוס אמא שלך. אני בא לטובתה. מה בא לה משהו מתוק? מה? כוסות מהקלוריות. אבל זה משמין, אמא, לא. מה זה השטויות אמא האלה? שלי. מה אכפת אמא לך? שלי. סע. אמא, היא עכשיו אכלה, כמה לאכול? זה אתה לאכלו. היא עכשיו אכל. תביא משהו קטן אז. תביא איזה שוקולד או משהו. לא, אתה יודע, זה מלא קלוריות, מה נורמלי? זה שוקולד עכשיו, מה נורמלי? לא מסתכלים על אוכל אבל, לא מסתכלים על אוכל, אמא. אסור להסתכל על אוכל. בוא נעשו את זה, עכשיו אכל. תודה. תאכלי הכל. אני מרשה לך. אני בא לטובתה, אמא, מה זה? שקט! אני בא לטובתה, מה שקט? תעשה תה. זה גם משמין, מלא סוכר. תעשה לאמא שלך תה. נדפקת לא, לגמרי. צריך לשמור. תאכלי! מה את מסתכלת לא, עליו? לא בא לי. לא תאכלי. תביא באלוהים ככה. לא תראה בא לו לי. מה זה, אמא, כמה תאכל? עכשיו אכלנו פלאפל, זה מה? תראה. עכשיו, לאכול. היא לא אכלה כלום מסכנה. אכלה, את גילה. חלתי קובאנה, אבל מה הקשר? לא לא. חלתי פלאפל. למה את עונה לה בכלל? למה את לא אוכלת? אכל. קח את זה, נו. מה, תפוקה? קח. אני לוקח, לא שאני לוקח. באמא? כן? את מגזימה, ממי? כמה לאכול? מה? אני בשוק. כמה אתה לאכול? עושה את זה באמת? כמה לאכול? לא הבנתי. תגידי, מה, אתה מפגר? למה? כמה לאכול? מה? למה בשוק אבל? עכשיו אכלנו זה, מה? לא, אתה חולה. אמא, עכשיו אכלנו. ילד מפגר. עכשיו אכלנו, אמא, מה את עושה? אתה אל תאכל. אני ברור שלא. אבל למה שהיא תאכל? היא שומרת, אני... תחי הכל, אני אפתח לך. על העיניים שלך. לא, חבל, זה מלא נו קלוריות. מפה! זה מלא קלוריות, ממי. באמת? כמה? זה לא הרבה. זה מלא. תחי הכל. איזה הכל, תפאר פה זה, מה? תראי, מה את עונה לו? לא אכלתי הרבה קובאנה, אכלתי קצת, זרקתי גם חצי. מה זה קשור? עכשיו אכלנו אבל, לקחת קובאנה וזה וזה, כמה? זרקתי חצי זרקתי. כמה זה לא יכול לאכול, לא הבנתי. וואלה, כמה אכפת לך? על החשבון על אבל התחת אני- שלך, אני לא בא הבנתי. לטובתה, זה קלוריות, זה משמין. אתה לא צריך לבוא לטובתה, אל מה תאכלי, היא יודעת לך? אל תאכלי. אל תאכלי, מה, עם כל הכבוד, אל תאכלי. אליקו, אני לא מרשה ככה. מה זה לא זה ככה? די. אתה אל תאכל. אתה לא, אתה גם מוציא מהחשק, אבל לא? למה שהיא תאכל? היא שומרת. מה אתה מקשיבה לו בכלל? למה שהיא תאכל? בחיים לא הערת לי על אוכל. אבל זה מספיק, עכשיו אני אכלנו. לא גידלתי אתכם ככה. אבל עכשיו אכלנו, אמא, כמה אני יכול לאכול, מה זה? עכשיו לפני שנייה אכלנו. מה? בחיים לא שמעתי ממך משהו על אוכל. בסדר, לא, תמיד פעם ראשונה, אבל עכשיו אכלנו. יש רק אוכל לאכול. הוא צודק, מה? למה בשוק? למה בשוק? טוב, מה? אתה נהיית מפגר. מה מפגר? אני לא צודק? לא? לא. לא צודק? לא מרים על אם אוכל. עכשיו אכל ואת שומרת, אז לא כמה... הבנתי, עכשיו חרבנת, בא קקאות. בסדר, מה זה קשור? מה שאני אוכל? זה אוכל. מה? כמה אני יכול לאכול? גם זה טובתה? אל תתני לו סקס, תגידי לו אתמול לבקר לך. פריירית. אל תתני לו. תגידי לו כמה אפשר סקס. אתמול, שלשום, יאללה, מספיק. אמא, אני צוחק, אמא. צחק. תאכלי. זה לטיקטוק, אמא. לא, זה מעליב אותי. איזה טיקטוק? תגיד לנו מצלמה אכלת אותה. היי. היי. את צילמת?